מה שמתרחש בגבעת קומי אורי ביצהר בשנתיים האחרונות הוא בלתי מתקבל על הדעת. הוא גם חסר תקדים, אין לו אח ורע בשום מקום אחר במדינת ישראל, לא מול יהודים ולא מול ערבים, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אין שום מאחז לא חוקי בדואי או ערבי, אין שום מתחם של משפחת פשע, שבו סוגרים במשך שנתיים אזרחים בשטח צבאי סגור, אין יוצא ואין בא. זו ענישה קולקטיבית, אכזרית, שאין לה מקום במדינת חוק מתוקנת ודמוקרטית. אני מצטרף לקריאתה של הנהגת היישוב יצהר, המזכירות, אמר הדיאטרה, לקריאתו של ראש המועצה יוסי דגן, קורא למערכת הביטחון ולעומדים בראשה, הסירו את המצור מגבעת קומי אורי באופן מיידי. המתיישבים ביהודה ושומרון אינם אזרחים סוג ב', ולא ניתן לקבל הפעלה של סנקציות לא מידתיות, מפלות וחסרות תקדים כפי זו שמופעלת בגבעת קומי אורי ביצהר. הסירו את המצור מגבעת קומי אורי ביצהר, כאן ועכשיו.